בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים לכנס העשירי של ניצוצות והאחרון שלה. בינתיים, בעזרת השם. הכנס עוסק בעיקר בכלכלה ורווחה לפי הלכה, לפי יהדות, תכף נציג את הדוברים. זה סוג של המשך הכנס שהיה של יד שרה, שדיברו הרב טיילור על צדקה ורווחה, הרב רפפורט שדיבר גם היום. אז מאחר והוא מנחה, אז אני אנחה ואזמין את עצמי. אז אני אהרון אריה לוי, עומד פה במכון. ומה שאנחנו נעשה זה איזושהי הרצאה שהיא סוג של מבוא של הדוברים האחרים, וגם קצת, בעצם סוגיות תלמודיות, תלמודות המשחקים, ומבוא לכמה דברים בסיסיים בתורה הזאת. יש שני מאמרים של פרופסור ישראל אומן, אנחנו מכירים, ופרופסור יעקב רוזנברג, שהיה פה ראש המחלקה לכלכלה, שמופיעים בספר הזה, ועוד כמה תוספות. אז בתור התחלה, תורת המשחקים, מה שהיא באה לעשות, חשבו תורה הגדרה, היא תורה פוזיטיבית. זאת אומרת, היא באה לראות איך אנשים מתנהגים בכל מיני צמתים של הכרעה, וצמתים של החלטה, וזה לא לבחון מה קורה להם בתוך הקופסה, וזה מתייחסים כאיזשהו בלק בוקס שלא לא חוקרים מה קורה שם בפנים. היום יש קצת בנוריו כלכלה, אבל לא מכנס לזה. בודקים את ההחלטות הנחוות, מה שנקרא, מה שרואים כלפי חוץ, ואת זה בודקים בכל מיני כלים שתכף נראה. אז זה המושגים שאנחנו בערך נעבור עליהם. נתחיל המושג הכי בסיסי, שזה מושג התועלת. המושג התועלת הראשון, לפחות הראשון שדיבר עליו זה בנטהאם. מי שפיתח אותו ודי קרוב לשמו זה ג'יימס סטיוארט מיל, דרך במאה ה-18. והטענה הרווחת היא שבעצם המושג הזה צמחה התורה הכלכלית. יש עם זה בעיה מסוימת, כי ג'רמן שעשה בתורה הכלכלית מתוך הדבר הזה הלך לכיוונים טיפה אחרים, אבל לענייננו זה מספיק. הוא מגדיר תועלת בתור הנאה עצמה, יחד עם היעדר הכאב. ויש הגדרה של ימינו, הייתי אומר שזה איזשהו מידה של סיפוק אישי, מי שעושה חיצוני, עכשיו חיצוני זה לא אומר חיצוני רק כסף, זה אומר משהו שאפשר לחוות אותו. זה לא משהו שהוא שהוא טבעי או מטאפיזי. אבל הדבר הכי מרכזי שזה אורדינלי ולא קורדינלי. הכוונה, אורדינלי משום אורדר, משום סדר. זאת אומרת, התועלת היא משהו שכל אחד מסדר לעצמו. אי אפשר להגיד, יש 10 יחידות תועלת ואני אחליף איתך את ה-10 שלך, כי זה לא עובד ככה. זאת אומרת, כל אחד יש לו את הסדר שלו, וגם זה רק לפי יחסים בין דברים. זה לא מספרים מוחלטים. והוא יגיד ככה, הוא אמר, המעשים ישרים במידה שהם נוטים להגדיל את העושר, ובידי ישרים במידה שהם נוטים ליצור את התפתחות של העושר. זאת אומרת, מבחינתו, תורת תועלת היא לא תורה, לא יודעת כלכלית במקור, זה בעצם תורה מוסרית, איך מסתכלים על העולם, איך עובדים עם העולם. והנקודה הייתה שאם עובדים בצורה שהיא יעילה, שהיא מגבילה את התועלת, זה דבר שהוא לא מוסרי, הוא נכון וראוי. אנחנו נראה את זה אחרי זה בהמשך, בהקשר של ועד השחית, ואיך שפרופסור רוזנברג מציג את זה. מבחינת הזמן, כבר שאתה תוכל להגיד לי... שלושה. זהו, שיש לך פתאום בבית. אני עובד לשתי קצת. אוקיי. פרופסור רומן, כולם מכירים, תודה רבה. לך פרס נובל, פיתחו עם תורת המשחקים, כתבנו כמה מאמרים על סוגיות בתלמוד, שעושה לניתוח של תורת המשחקים, הכי מפורסם זה האיש שנסע שלוש נשים, ואיך אחרי זה מחלקים את הכתובה. פה נדבר על תכף סוגיה שנדבר על משהו אחר, אבל הגדרה אחת שהיא מורסית העניין זה מה זה רציונליות בכלל. עכשיו, לדבר על מה זה רציונליות זה, אפשר לדבר על זה כמה שנים, אבל לצורך העניין שלנו, ככה הוא מגדיר את זה, שזו פעולה שהכי טובה לפרט, אבל רק בהינתן משהו יודע. זאת אומרת, אם מישהו השקיע בבורסה והפסיד המון כסף, זה לא אומר שלא רציונלי, זה אומר שבידע שהיה לו, הוא לקח סיכון וטעה. אז זה לא אומר שהוא עשה משהו טיפשי. טיפשי, סליחה, זה בכך לא רציונלי. עכשיו, איך הוא לוקח את זה לסוגיה תלמודית? סוגיה מסכת מכות, ששני עדים באים ואומרים, זאת אומרת, הסוגיה של מסכת מכות הם זוהמים, אבל הם באים ואומרים שמישהו גירש את אשתו ולא נתן לה כתובה. הוא צריך לתת את הכתובה עכשיו. אז יש כאן בעיה כי זה לא סתם נזק. אם אני בא ואומר למישהו, שמע, אתה פנית לי באוטו, אתה חייב לי 200 זוז, ואני משקר, אז ברור כמה אני בתור עד זומם חייב לתת לך חזרה. זאת אומרת, מה שאני אציג לעשות לך, עושים לי. אני יותר 200 זוז. אבל הכתובה ממילא כנראה, לא כנראה, אבל יש סיכוי שמתישהו תשלם אותה. או שאשתך תמות לפניך,
או שתתגרשו, יש סיכוי שתשלם אותם מתישהו, אז לא ברור. אתה תמות לפני אשתך. נכון, סליחה, אתה תמות לפני אשתך. ואז לא ברור בעצם מה הנזק פה של הכתובה. אז אומרים, עומדים כמה אדם רוצה ייתן כתובתה של זו, שאם התאמנה או נתגרשה, והיא מתה יירשם. מה זה אומר? זה אומר, הכתובה היא סוג של שטר חוב, כמו כל שטר חוב אחר, ואפשר למכור אותה. זאת אומרת, אם לאישה יש כתובה של 200 זוז, היא יכולה למכור אותה למישהו אחר, להגיד לו, במידה ונתגרש, או שבעלי ימות, אתה תקבל את ה-200 זוז. עכשיו, כמה אתה מוכן לתת לי בשביל ההשקעה הזאת? זה השקעה עם סיכון, כי אולי ימות, אולי לא. אז המחיר מי הסתם לא עם 200 זוז, כי אחרת זה לא שווה, אבל ניתן לה 100, ניתן לה 80, איזשהו משהו, אני יכול למכור לו את זה. שבאותו אופן, אני יכול גם למכור בתור גבר את הכתובה שנתתי לאשתי, להגיד למישהו, שמע, אני לא רוצה את הסיכון הזה. של מיליון שקל, שזה ככה כמה שהרבנות הראשית מגבילה את זה. לא יודע אם נתגרש, לא נתגרש, אני מעדיף ראש שקט, לא את הסיכון הזה. ככה אתה, בשביל למכור כתובה? לא כך. אתה מוכר כתובה שאם היא תמות, אתה יורש את הכתובה, אז האדם הזה יקבל את הירושה. הוא לא נכנס תחתיך לחיוב. הוא לא יכול שם כתובה במקום? הוא מפרש את זה, אוקיי. אז נתרכז במקרה של האישה. זה ביטוח כתובות, זה רעיון אחד, אז זה סתם שאתה יכול לעשות. זה לא שאלה. ביטוח כתובות. כי הוא אחרי זה נוגע בשאלה בעצם למה, איך מעריכים את זה, לפי הגבר או לפי האישה. אוקיי, אז נתרכז באישה. אוקיי, שני דברים שחשובים לעניין זה הערך האקטוארי של הכתובה, או של הנכס, וערך סובייקטיבי. עכשיו, הערך האקטוארי זה מה שנקרא תוחלת, או כמה זה שווי בהסתברות. אז נניח שהכתובה היא 200, 50% שאנחנו נדבר גירושים ולא המוות, 50% שנתגרש לפני שעה תמותי, 50% שלא, אז עושים 200 כפול חצי ו 200 כפול 0, ואני רוצה שהערך בגדול זה 100. עכשיו, ערך סובייקטיבי זה כמה אני מוכן לשלם כדי להיות אדיש בין לקבל את הדבר הזה, ובין לקבל איזשהו סכום אחר. עכשיו, למה הכוונה? אדם שהוא שונא סיכון, שזה ההנחה שרוב האנשים כאלה, שהם שונאים סיכון, הוא תמיד ייקח ערך סובייקטיבי שיותר נמוך מהערך האקטוארי. זאת אומרת, אם אמרנו שהערך שם זה 100 בגדול, אז אני מוכן למכור לך את הנכס במשהו שהוא פחות מזה. אם יש לי סיכוי לקבל 200 והסיכוי של 50%, אני מוכן לתת לך את השטר חוב הזה ב-80. שזה פחות מהמאה, שזה התוחלת, כי ה-80 זה ודאי בשבילי, ואת ה-200 אני אולי אקבל, אולי לא. ה-20 זה לסיכון. ה-20 זה לסיכון, זה כאילו הפרמיה שאני מוכן לוותר עליה. כשאדם שאוהב סיכון, הוא עובד הפוך. זאת אומרת, אני מעדיף להסתכל על הכתובה, אם אתה רוצה לקנות ממני את הנכס הזה, כי אתה מעדיף להסתכל עם הכתובה, שאולי תקבל אותה, אני אקח לך 120 או משהו כזה, זאת אומרת, יותר מהמאה שעברנו. יש גם אדישות לסיכון, אבל זה לא ניכנס. עכשיו, יש סוגיה אחת שמצאתי שמתייחסת לזה, זה ברור בעיקר דרך הפירוש של רש"י. זאת אומרת, מציע למישהו לקחת דלת קטנה היום או דלת גדולה מחר. אבל מחר באיזושהי תקופה. אז רש"י אומר, תור לקחת קטנה מיד, כי לא אדם היולד יום. זאת אומרת, יש פה איזושהי גישה של באמת העדפה של שנאת סיכון. זה מקום שרש"י מדבר על הנחת הספק לתפוס את הוודאי, שעדיף לקחת את הדברים שיותר ודאים מאשר להסתכן במשהו שאתה לא יודע מה יהיה. שנאת סיכון מדלג רגע. אוקיי, זה הרמב"ן על הריף, באותו מקום שאנחנו מתעסקים, שהוא אומר אותו דבר בעצם. שאין אדם רוצה לסכן בממונו, ייקח ספקות, אלא בדמים קלים. זאת אומרת, אתה לא תשלם, אדם רציונלי לצורך העניין, לא ישלם על נכס שהוא מסוכן, יותר ממה שהוא שווה לו. זה ייקח, כמו שאמרת, את ה-20 על הסיכון. עכשיו, סליחה, יש פה את ה... בכל זאת נרחיס לזה, בהכנתם בעצם איך מעריכים את הכתובה. עכשיו, אם באמת אי אפשר למכור את הכתובה מצד הגבר... תשובה שתיאר. הוא לא מוכר סיכון, הוא רק מוכר סיכון. את הסיכוי לקבל את ה... לקבל את הכתובה כשהיא תמות לפניו. כשהיא תמות, אוקיי. אז בעצם צריך לעשות דבר כמו האישה. זאת אומרת, זה הדוגמה שנתנו מקודם, אישה שהיא שונאת סיכון תיקח 80 בשביל לתת הכתובה למישהו אחר. אם אוהבת סיכון, מעדיפה להסתכל בכתובה, אבל עדיין הייתי מוכן לוותר עליה בשביל 120, וזה צד אחד. עכשיו, יש פה כל מיני שאלות של באמת לגבי הנכס.
שכל אחד שעושה כבר אשכולות מעלה אותם, והוא מביא, פרופסור רומן מביא את זה מעריף על הסוגיה, שבעצם כדי להעריך את הסיכום של הכתובה, אז צריך לשאול עוד כל מיני שאלות. זאת אומרת, האם הבעל הולך למות, הם הולכים להתגרש, אם יש לי איזשהו מידע ממי מה שהולך, כל זה משנה את הערך של הכתובה. את מה שנקרא הערך הכתובה. אוקיי, אז זו סוגיה אחת. סוגיה שנייה, אני עובר למאמר של פרופסור רונגרד. הוא מדבר שם על נזקים באש, זו תמונה מליד המושב שלי לפני חודשיים. דבר שעושים עד היום מאוד נהוג, לוקחים את הגזם בסוף העונה ושורפים אותו. עכשיו, זו שרפה מבוקרת שעברה טוב. לא יודע אם שמעתם, היה לפני חודש וחצי בערך גם במושב שלנו בשובה, מישהו שלא שם לב לרוח ושרף את כל הבית שלו וחצי מהרחוב בגלל שהוא שרף גזם של לימונים. איזו סוגיה ידועה של נזיקין. עכשיו השאלה היא, איך מחשבים אותה? אז בגישה חשבונאית, זאת אומרת, גישה של חשבונאות של הפרט, או מה שנקרא מקצוע הזה היום, מה שמחשב זה שווי הרכוש שנהרס. אני מחשב כמה עלה הנזק שעשיתי לאדם השני, וזה השווי של התאונה. עכשיו, גישה כלכלית, שהיא רואה את זה באופן יותר רחב, אני דיברנו על תועלת חברתית כללית, אני צריך לחשב עוד דברים. זה גם המחיר של השמירה, זאת אומרת, כמה שווים החברה צריכה להשקיע כדי לשמור על הדבר הזה, כדי שהוא לא יקרה, וגם שימוש חלופי. נניח, אני עושה מבזבז שטח בשביל גדר או כל דבר כזה, וגם כן עולה לי כסף. עכשיו, דוגמה לזה, למשל, התקציב של צה"ל. התקציב הרשמי של צה"ל זה 51, ההוצאה הביטחונית בפועל היא 60, יש למישהו רעיון מה, איפה הפער הזה? 9 מיליארד? זה המוסד והשב"כ, שלא בתקציב הרשמי, אבל בפועל מוציאים אותם. אבל זה לא המחיר האמיתי. יש מחקר שעשה פרופסור ברי לשנות ה-50 וה-60, וחזרו על זה ממש לא מזמן מישהו בשם טל גולפסון מהאוניברסיטה העברית. איך זה דומה למשחקים באש? איך? לא, אני אסביר את העניין של ההבדל בין חשבונות לכלכלה. כי הנזק החשבונאי של הצבא, כמה שהצבא עולה לך, 60 מיליארד. כמה שהוא עולה לך באמת, זה 89 מיליארד. למה? אתה מחשב גם את האנשים שלא רוצים לעבוד, כחיילים, את השטחים של הבסיסים שתופסים, את הנמלים, את החופים, זאת אומרת, כל העלויות האחרות שיש לך סיפור הזה. עכשיו, זה לא כזה מדויק, זאת אומרת, לא להגיע מזה למסקנה שאם לא יהיה צבא, אז יהיה לנו הרבה יותר כסף, זה סוגיה הרבה יותר מורכבת, כי הצבא גם מייצר צמיחה, אבל זה כדי להבין את ההבדל בין חשבונות לכלכלה. אוקיי, עכשיו חוזרים לסוגיה הזאת. העניין של התשחית קשור לעניין הזה, גם בעניין החשבונאי, שלא להרוס את השדה של מישהו אחר, אבל גם הצד של השמירה. וזה הנקודה שפרופסור רונברג רוצה לחדש בסיפור הזה, שבעצם אתה צריך לחשב בעלות שזה עולה לחברה גם את העלות של השמירה שהוא צריך להשקיע. כי אם אני עכשיו משקיע בלעשות גדר או איזשהו יצאי שמירה, אז במקום, זה במקום שאני אעשה עם זה משהו אחר עם הכסף הזה, משהו אחר שהחברה יכולה להשתמש בו. עכשיו, הוא טוען שהמטרה של ההלכה זה... לא המטרה של ההלכה. אני חושב שאפשר להבין את ההלכה בצורה כזאת שהיא בעצם מנסה להביא את האנשים לרמה אופטימלית מבחן חברתית. זאת אומרת, לנקודה שבה מוציאים על השמירה כזאת כמות, שזה... שהתועלת החברתית היא אופטימלית, אף נדגים את זה. אז ההלכה במקרה הזה, שמישהו יוכל להעביר שדה ולמישהו השני אין מה לעשות עם זה. זאת אומרת, אני לא יכול להגן על השדה שלי, אני לא יכול להרטיב אותו כל הזמן, או לשים חומה נגד אש, לצורך העניין, רק הוא יכול למנוע את הנזק ממני, ולכן, אם הוא יזיק, כל מה שהוא יזיק הוא משלם. אז אם נעשה איזושהי טבלה, שגם קצת דומה לסיפור של הכתובה, אז אפשר לראות דרכה את הנזקים. שמירה מינימלית שאני לא משקיע בה בכלל, עוד כלום, אני פשוט, השדה שלי או שדה שלי, שלך, שלך. אז נניח שהנזק של שריפה שווה 1,000, ובלי שמירה בכלל יש 10% סיכוי שבאמת השדה שלך יישרף. אוקיי? אז הנזק הוא 100. אם אני עושה שמירה בינונית, נתתי 6%, הנזק הוא 60. אם עשיתי שמירה מוגברת, 4.5%, 40%. סליחה, 4%. אוקיי? עכשיו, מה זה המספרים המודגשים? המספרים המודגשים פשוט מוסיפים את העלות של השמירה. זאת אומרת, המספר הרגיל, זה המספר החשבונאי, נגיד, של הנזק שיכול לקרות, והמספר המודגש זה כמה זה עולה לחברה בכלל, זאת אומרת, ביחד עם השמירה.
עכשיו יש פה תופעה מעניינת שתכף... אתם רואים, זה הולך מ-100 ל-70-65, ואז זה עולה עוד פעם. אז הרמה האופטימלית היא צריכה להיות איפשהו פה באמצע, וזה יכול להיות קצת נגד האינטואיציה, זאת אומרת, מבחינה חברתית, זה לא בהכרח נכון שכמה שיותר שכמה שתשמור יותר טוב, יהיה יותר טוב לכולם. אלא יש הרמה מסוימת שתמשיך להשקיע בשמירה מעבר לזה, אז אתה בעצם מבחינה חברתית פוגע במשאבים. אם יש איזושהי שמירה של כמעט מונעת את הנזקים לגמרי, כל שקל שתוסיף על עוד שמירה, לא ייתן... אוקיי, זה מה שאני רוצה להגיד. יש מושג כלכלי בסיסי שצריך להסביר שנקרא תופעה שולית פוחדת. אוקיי, נסביר את זה דרך פורמס מאג'ר, שזכה במדליית ארד ב-92. עכשיו, כדי לזכות בה הוא עבד 10 שנים, מהאלופית הראשונה שלו בארץ עד שהוא זכה שם במדליה. כדי להתקדם למדליית כסף, זה לא עוד שנה של עבודה. ועוד 5-6 שנים של עבודה. כדי להתקדם אחרי זה לזהב, זה יכול להיות עוד 5-6 שנים של עבודה. זאת אומרת, התפוקה שלך על המאמץ, היא באמת הולכת ופוחתת. כל שנה שאתה תשקיע. ואז אתה בדילמה, מתי לעצור? זאת אומרת, אם להמשיך להתאמץ ולהשקיע בזה, או שאתה הולך ומקים מרכז ג'ודו ישראלי באותם שנים במקום לעבוד על מדליית זהב. זו דילמה שמגיעה לכל אחד, זה גם בלימודים, זאת אומרת, אם אני עכשיו אשקיע עוד 10 שעות בדף גמרא או משהו כזה, כמה אני אצליח באמת להבין, או שיש איזשהו מקום שאני אומר ש... הגעתי לאופטימום, זאת אומרת, זה המקסימום שאני צריך להשקיע בזה. עכשיו, במקרה שלנו באמת, בדוגמה הזאת, זה הרמה שמגיעים אליה, ורוזנברג מראה, בעוד מקרה, זה המקרה הפשוט, יש אחרי זה מקרה שבעצם יש נזק הדדי, או שיש את הטמון בגדי, שיש עוד כל מיני וריאציות, אבל הוא אומר בכל אופן שההלכה כמו שהיא מוגדרת עכשיו, היא מביאה למצב יעיל של השמירה. עוד שני מושגים אחרונים שאני רוצה להגיע אליהם זה סיכון מוסרי. פה זו סוגיה שאני בעצמי קצת מתאבט אם מתאימה לנושא הזה בכלל. אשמח לשמוע גם דעות מהקהל, אבל נציג אותו בהקשר הזה. שניה שנתנו למישהו פיקדון, אחד נתן 100, אחד נתן 200, אחרי זה באים שניהם אומרים, כל אחד מאיתנו נתן 200. אז מישהו אומר מה הוא אומר. אז דעה אחת אומרת שייתן לזה 100 ולזה 100 ואישור אומר אצלו. עד שיבוא אליהו, רבי יוסי אומר שלא ייתן לאף אחד כלום, כי אחרת יוצא שהרמאי לא הפסיד כלום. כי הרמאי שנתן 100, בכל מקרה יקבל את המאה שלו חזרה. עכשיו, סיכום מוסרי, מושג די מהותי גם בהקשר למה שאחרי זה, אם אני אדבר, וגם בהקשר של רווחה, שהרב שבתאי ידבר, כי יש בעיה ברגע שאתה נותן איזשהו פיצוי למישהו, על זה שהוא פגוע או מסכן או עושה משהו לא טוב, תכף נראה כמה דוגמאות, אתה בעצם יוצא סיכון שמישהו ייכנס למצב הזה בכוונה כדי שתשלם לו גם כן. עכשיו, הבעיה היא שיש פה איזושהי אי-סימטריה במידע. זאת אומרת, אני, הנה הדוגמה של ההבטלה. זה מאוד סכמטי וזה גם לא ככה באמת, אבל מבחינה אינטואיטיבית. ככל שנעלה דמי ההבטלה, יש סיכוי די סביר שקוראו אותו בעסקים תלב. כי אם דמי ההבטלה היו 15 שקל בחודש, אז אף אחד לא ישתלם קצת לעבוד באופן כללי. ומצד ההפוך, ככל שתוריד את דמי ההבטלה, הטענה היא שאתה צריך לדחוף יותר אנשים לעבודה, זו טענה יותר מורכבת, יש עליה תוכנית ויסקונסין וויכוחים. צריך לענות גם לשכר מינימום. את השכר? גם יש פה ביחס לשכר מינימום. אני יכול להגיד שאני מחר לא נותן דמי אבטלה בכלל, אתה לא עובד, בעיה שלך. ואז רק מישהו ממש נכה ואין משהו ברירה לא יוצא לעבוד, אבל זה סוגיה בפני עצמה. אני מבין את זה רק כמבוא. אבל הנקודה היא שמה שבכל אופן יש פה זה אי התאמה במידע. כי אני בתור הפרט, אני יודע טוב מאוד אם אני יכול לעבוד ובערך כמה אני יכול להרוויח ואם אני באמת מובטל או לא באמת מובטל. ביטוח לאומי לא יודע את זה. והוא צריך לשלם לי על בסיס מה שאני מדווח או על בסיס מה שהמעסיק האחרון שלי מדווח. וזה בעיה מרכזית. עכשיו בעיה אחרת, דוגמה של יערות גשם. יש כמה מקרים שניסו לתת בעצם איזשהו פיצוי למדינות, גם דרום אמריקה וגם לרוסיה, כדי שהם לא יחרטו את היערות שבשטח שלהם. מדינות המערב אמרו, אנחנו נשלם לכם כדי שתשאירו את היערות, כדי בשביל המחזור של החמצן, לתת החממה וכו'. עכשיו מה שקורה במצב כזה, שמדינות שהן לא היו, בכלל לא התכוונו בכלל לכרות את היערות שלהם, עכשיו משתלם להם לכרות את היערות כדי שגם להם יתנו את הפיצוי הזה. אוקיי, עוד דוגמה של הנשק הגרעיני. אני אלך את איראן. עכשיו זה עוד איכשהו יחסית טוב שעושים להם סנקציות, אבל תחשבו על המקרה ההפוך. אם אומרים להם, על כל שעה שאתם לא עושים את הצעה, תקבלו 1,000,000 דולר. וזה גם דבר שהם עושים לעשות. לא באיראן, אם אני לא טועה, זה היה בצפון קוריאה.
אז אתה בעצם עושה תמריץ לעוד מדינות להתחיל לפתח נשק גרעיני, כדי שגם הם יקבלו את התמריץ הזה, את התמריץ הזה, את הפיצוי באיזשהו שלב. עכשיו, הסוגיה שלנו, הוספתי כאן עוד עמודה באמת של התועלת החברתית, שקורית, הפסיקה היא לא ככה, תכף נראה גם אותה. אז יוצא ככה, לפי הסתם משנה, המפקיד עצמו, זאת אומרת, המפקיד שלא שיקר, שבאמת שם 200 והפסיד 100, כי נתנו לכוח על 100, הרמה לא הפסיד כלום, השומר לא הפסיד כלום, והחברה הפסידה 100. למה הפסידה 100? כי מתוך ה-300 שהפקידו, יש 100 שמחכים לאליהו. זה כמו שתיקח אוכל ששווה 100 זוז, לשרוף אותו. זאת אומרת, הוא לא מגיע לאף אחד, הוא יצא מהמשחק. אצל יוסי, המצב הוא... בית המשיח. זה יהיה מחר בעזרת השם. רק שבוא משיח, אז המדענים יהיו עושים כאפר, וכל הסיפור הזה לא יהיה רלוונטי. אצל רבי יוסי, הסדר חברתי יותר גדול, כי באמת כל מה שנתנו הכל מחכה לאליהו, והחברה הפסידה את כל ה-300. עכשיו, הפסיקה היא לא ככה, הפסיקה מגיעה מהמשך הסוגיה, שבעצם מי שצריך להפסיד זה השומר בכלל, שזה באמת הכי גדול. מה? רק אם הוא רשלן. אם הוא רשלן. אם הוא אומר, אתם לא הקפדתם על זה, ולכן לא רשמתי לזה שקית, אז הוא לא חייב כלום. אבל זה אופציה אחרת. לכן גם, אני חושב שהמשנה עצמו מעניין בהקשר לזה. זהו, ועכשיו הסוגיה הזאת אפשר לקשר לעוד נושא, שאיתו אני אסיים. מה שנקרא אותו חופשי לפרי ריידר. הדוגמה הכי מפורסמת זה דוגמת האוטובוס. יש לנו אוטובוס שעולים עליו מלא אנשים ביחד, יש נהג אחד, אין שום סיכוי שהוא ישים לב מי שלם ומי לא. בטח לא באוטובוס כזה, לא נראה קל, הוא לא יכול לדעת. ואני יודע שאני בתור פרט יכול לעלות לאוטובוס, בלי לשלם, אוטובוס ייסע איתי או בלעדיי, עם הכסף שלי או בלי הכסף שלי, אני יכול לרכב על הגג. ועכשיו יש פה איזשהו פרדוקס, כי מבחינה רציונלית, בעצם למה שלא כולם יעשו את זה? הרי כל אחד יודע את הדבר הזה. שהוא יכול לעלות בלי לשלם. מצד שני, אם כולם יעלו בלי לשלם, אז הנהג ישים לב שאף אחד לא שילם. ואז כולם, ואז האוטובוס לא ייסע. אז יש פה איזשהו משהו שטיפה יותר קשה להסביר אותו בכלים של רציונליות. נכנסים פה קצת דברים אחרים של... או של... יש פה אם מבקר עולה, אם תופס אותך, אתה משלם בלי לשלם. נניח שאין מבקרים, באוטובוסים האלה לא מבקרים. אין מבקרים, אין סוכנות חשבים. זה הדוגמה. עכשיו, הדבר הזה קיים גם בהקשרים שדיברנו עליהם, אם זה אבטלה, באמת היא בעיקר בתחום של אבטלה. ובכלל תחום של רווחה, שברגע שאתה רוצה מערכת רווחה שהיא מדינית ורחבה, אז ודאי יש מי שיכול או שירצה לקפוץ עליהם. עכשיו, אני אגיד עוד שני דברים אחרונים בהקשר הזה, טיפה על יותר על המדע הסתכלות של תורת המשחקים, כי התורה הזאת היא כמו התורה הכלכלית בכלל, היא לא צמחה בריק. זאת אומרת, היא לא איזשהו מדע טהור שצמח מתוך כלום, היא צמחה בהקשר מסוים. ואני רוצה לדבר על זה עם פרופסור ליבמן בהקשר של, בעיקר בהקשר של מורה לעזר. זאת אומרת, של... אז זה ששווה לך להיות מסכן. אוקיי, ו... כי היום, נביא כבר לפילוסופיה הפוסט-מודרנית, לא נכנס לכל המובאות של זה, אבל אני חושב שאם אני אנסה להגדיר שני עקרונות מרכזיים שיש בפוסט-מודרנה בהקשר גם שלנו פה בישראל, זה אחד, זה שהחלש תמיד צודק. והשני, שאלימות עצמית היא מותרת, ואלימות כלפי חוץ היא אסורה. למה? כי איש באמונתו יחיה, ולעצמך תעשה מה שאתה רוצה, לאחרים אל תעשה כלום. לכן, אתה יכול לעשות פינוי של יהודים, אתה לא יכול לעשות פינוי של מישהו שהוא לא מהקבוצה שלך. אבל בהקשר שלנו, בהקשר של הדבר הראשון, להישאר בנקודה של, של המסכנות, זה התוצאה של המורל הזאת. שבעצם זה משתלם להיות בנקודה הזאת שבה אתה מקבל תמיכה, ואז אני אביא אותך לשאלות שאוקיי, אז איך אני עוזר בלי לעזור למי שלא צריך לעזור לו, איך אני לא פוגע במי שהפקיד והוא אדם ישר, אבל כן פוגע ברמאי, כל הסוגיות האלה שזה ידברו בהמשך. אז... טוב, זה לעזור, זהו. תודה רבה. תודה רבה. טוב, עכשיו אני חוזר את המנחה. אני רוצה להזמין פרופסור אילן מהמחלקה לכלכלה. אני מתחיל שמתמחה בפילוסופיה וכלכלה פוליטית. אני מדבר על...
מצוקה.